Oh,
יש פה מעבר? אין. כמו אני יכולה לראות את השני סף שלום, חג שמח. Thank you.
סופגניה אולי? לא! אולי פלאפל? לא! אולי שוברת? לא!
נכנס לפה ראייה. בסדר. הנה יש לאף. הנה איפה אוהל, סוכה איזה.
Thank you.
טבענו בצפון. יו, זה נגיד. Thank you.
אגלה אותו בלי העגלה.
Yeah, that's all right.